שלום לכם, אנחנו בהלכות לשון הרע כלל ה', כלל הזה עוסק בגנות שנוגעת לחסרונות שבין אדם לחברו. אמרנו שהנושא הזה שונה מהנושא שדיברנו עד עכשיו על פגמים שבין אדם למקום, הוא הרבה יותר מורכב, מכיוון שפעמים רבות במקרים כאלה צריך להציל אנשים מיד פושעים, להציל השוק מיד עושקו, שכמובן יש צורך ואפילו מצווה לדבר. ולכן פה הנושא יותר מורכב. הנושא הראשון שהרב דיבר עליו מפני שרבים נכשלים בו, זה מה שהוא קרא שלילת המעלות. והעם והאומר אסור לבזות את חברו מצד חסרון שלמות המעלות שיש בו, הן בחוכמה, הן בגבורה, הן בעושר כל כרגע, ואפרש דבריי בכל הפרטים. הן בחוכמה, כגון להציע לפני אנשים איך שפלוני איננו חכם. מה הבעיה בזה? שאדם שאומר את זה, אומר, לא אמרתי עליו שום גנות. כל אחד צריך להיות חכם, יש הרבה אנשים שלא חכמים. לא אמרתי שהוא רשע, לא אמרתי שיש לו מידות רעות, לא אמרתי כלום, רק שללתי ממנו מעלה, אמרתי שהוא לא חכם. מה יש בזה? למה זה לשון הרע? אומר הרב, אבון גדול מאוד. למה? כתב הרמב"ן, לשון הרע הוא סיפור רעות האדם ומומריו ולגנתו באיזה צד שיהיה מן הגנות. ולשון הרע נקרא דבר שאם התוודע לאנשים, יגרום לו נזק בגופו או ממונו או לעצר לו או להפחידו. נראה ברור שאם יאמר עליו שאינו חכם, אין חיסרון גדול מזה על פי האמת. אם הוא עדיין איננו נשוי, אם יתפרסם זה לאנשים, לא ימצא מי שירצה להתחתן עם. אם הוא בעל עסק, איזה עסק, אין אומנות, אין מלמדות, לא ימצא מי שירצה להתחבר עמו בענייניו. ובפרט, אם הוא איש מורה הוראה לישראל, הוא אומר עליו לאנשים שאיננו חכם, מלבד שאיסור לשון הרע מן התורה. בוודאי אם יתקבל זה לפני השומעים והתפרסם זה בעיר, סובב לו על ידי זה הפסד בממונו, שלא יהיה מי שירצה ללכת אצלו לדין ולפשרה, וגם לסולק בסוף ממקומו על ידי זה, ודמו ודם זריותיו תלויים במספר הזה, על ידי הלשון הרע שלו ירד עמו לחייו ממש. עוד הוא משפיל בזה מאוד את כבוד התורה ולומדיה, ונקרא מבזה תמיד חכם שאמרו חכמנו שאין לו רפואה למכתו, ועל ידי זה יתמוטט חס ושלום מאוד קיום התורה. כי אחר כך אם יזהירה מרב על איזו מצווה מהתורה, לא יחושו כלל לדבריו, שאני אתפרסם ביניהם על ידי בעלי לשון הרע לאיש שאיננו חכם. כן, להגיד על מישהו שאיננו חכם זה שלילת מעלה. אבל זה יכול לגרום נזק גדול מאוד. זה יכול לגרום נזק בשידוכים, זה יכול לגרום נזק בפרנסה, בעבודה, וזה יכול לגרום נזק אם הוא תלמיד חכם. אם אדם חושב את עצמו למדן ואוהב לחלק ציונים שהרב הזה הוא למדן, הרב הזה הוא לא למדן, הרב הזה הוא חכם, הרב הזה הוא לא חכם, הציונים האלה יש להם השפעה. אם אחרי זמן אנשים רואים שככה הלמדנים שבעיר אומרים על הרב שלהם שהוא לא חכם, כמובן שההשפעה שלו עליהם תרד ותיפגע, וכמובן שיגרם לו נזק, עד שבסוף יכול להיות שבכלל ידיחו אותו במשרתו. זה מה שאומר הרב. כמובן, אנחנו לא מדברים פה על מי שיש לו תפקיד. אם אתה נמצא בוועדה לבחירת רב, בוודאי אתם צריכים לדון אם הוא חכם או לא חכם. אם אתה נמצא בצוות מורים שצריך לדון על תלמידים שאתם מטפלים בהם, וצריכים להחליט איך ללמד אותו, אם הוא חכם, לתת לו סיוע, שיקדמו אותו, ואם הוא לא חכם, לתת לו סיוע בכיוון אחר, אז ודאי שזה מותר, כי זה נחשב צורך. אבל סתם לפזר ציונים, מה העניין בזה? מה המטרה בזה? מה אתה רוצה להשיג בזה? מה אתה רוצה להשיג בזה שאתה קובע שפלוני שהוא גם בישיבה הוא לא למדן, הוא לא חכם, מה אתה רוצה להשיג? איזו מטרה אתה רוצה להשיג? אם בא מישהו שואל אותך ללמוד אצל ראובן, רוצה שיעור, ואתה רוצה, אתה קשור אליו, אתה רוצה להשפיע עליו איפה ללמוד, אצל מי ללמוד, בסדר, מותר לך להגיד, זה בקיא, זה חריף, זה למדן, זה לא למדן, כי אתה עושה את זה לצורך, אבל לחלק ציונים שלא לצורך, קודם כל מי שמך,
מי אמר שאתה מוכן לקבוע מי חכם ומי לא חכם? אתה סרגל של ה-IQ שיכול לקבוע מי חכם ולא חכם? יש כל מיני סוגי חוכמות, יש כל מיני סוגי כישרונות. יש אדם שהוא בעל זיכרון גדול, יש אדם שהוא בעל חריפות גדולה, כמו שהגמרא אומרת, סיני או קררי, יש אנשים שחכמים באינטואיציה, יש אנשים, יש כל מיני סוגים של חוכמות. אתה לא יכול לסמוך מה שאתה סרגל, שאתה קבעת לעצמך, להכניס את כל האנשים תחת הסרגל הזה, ולקבוע מי חכם ומי לא חכם, ועל ידי זה להשפיל אותו, להוריד אותו לצורך, שלא לצורך, אתה לא עושה את זה בגלל שום מטרה, אין לך שום תפקיד בזה, אתה לא מחליט פה שום החלטה, אז למה אתה צריך לעשות את זה? והתשובה הזאת, יש הרבה אנשים שלא חכמים, היא כמובן לא תשובה, כי ברור שמי שרוצה לקחת שותף לעסק, הוא מחפש מישהו חכם. אם הוא יצא שמו בעיר שהוא לא חכם, ובדרך כלל מי שמוציא את הלשון הרע הזה, הוא לא יושב שבעה נקיים להחליט אם פלוני חכם. אני אומר לכם בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, חד משמעית, שהרבה הרבה תלמידים שבישיבה כשלמדו לא נחשבו לחכמים גדולים, ואחר כך בחיים התברר שהם גאונים, והצליחו בכל המקצועות שלהם. למה? וכיוון שהשיפוט שלנו הוא תמיד לפי מצב מסוים, לפי חברה מסוימת, לפי צורך, לא כל מי שלא יודע ללמוד תוספות עמוק, אז הוא לא יודע לעשות דברים אחרים. יש חוכמות שונות, והשיפוט הוא מטעה, הוא לא הוגן, הוא לא הוגן והוא מטעה, והוא גורם נזק, הוא בפירוש גורם נזק. כשיוצא שם על מישהו שהוא לא חכם, האנשים מפריזים, מגזימים, או אם הוא אמר בשידוך שהוא לא חכם, כנראה הוא טיפש גדול, אחרת הוא לא היה אומר שהוא לא חכם. אנשים לא מסתפקים במה שאתה אומר, הם מוסיפים עוד ועוד ועוד, ועל ידי זה מצבו מושפל. וגם בדבר הזה נתקלנו כמה וכמה פעמים ששידוכים נהרסים, בגלל כל מיני חוות דעת של חברים שלא חושבים מספיק טוב, מספיק נכון, ומספיק שאומרים על מישהו לא חכם, אז אנשים אומרים, נו, אם הוא אמר הוא לא חכם, מי יודע כבר מה איתו. ואם הוא אמר הוא לא טוב, מי יודע מה איתו. לכן הדברים האלה גורמים נזק, בפירוש גורמים נזק. עכשיו אומר הרב, אני יודע שאנשים יתווכחו איתי, ויגידו לי, מאיפה המצאת שזה לשון הרב? אתה רק שולל מעלה. אומר הרב, לשולך אחי, אם התוודא אליך בבירור שאחד פרסם עליך שאינך חכם, כמה מהתרומת היא עליך עבור זה, והיית חושב עליו, איזה סימני שטות רע עליי, איזה כמרוע לב ובעל לשון הרע שרצונו רק לגנות חברו ולהשפילו, וכשאתה עוסק אל חברך שבכמה עניינים הוא טוב ממך להשם ולבריות, איזה נחשב בעיניך לארון כלל? אומר הרב, דעלך סני לחברה, אך תאבין, אם היו אומרים עליך שאתה לא חכם, אז הייתי אומר בסדר, מה יש? הרבה אנשים לא חכמים, גם אני לא חכם. לא, היית כועס, היית מקפיד, היית אומר, מאיפה הוא החליט שאני לא חכם, הוא לא מכיר אותי, הוא לא יודע, הוא לא, היית מתרגז, למה? אז דעלך סני לחברה, אך תאבין, למה אתה עושה את זה למישהו אחר? אותו דבר, כל זה כתבנו, אפילו אם לא אמר עליו רק שאינו חכם בענייני העולם. כל שכן אם סיפר על איש שסוברים אנשי העיר, שהוא חכם בתורה, והוא אמר עליו שאינו חכם כל כך, רק מעט, הוא יודע בתורה, על ידי זה נתמעט מדרגתו בעיניו. הרב מביא פה דוגמה שהייתה כנראה מאוד מצויה בזמנו, שתי דוגמאות. הוא מביא דוגמה באיזה כפר, באיזה עיירה, שם... 100-200 בעלי בתים מינו איזה רב, לדעתם הוא חכם, הוא עונה להם על השאלות יפה, הוא דורש להם יפה, בא איזה למדן מאיזה ישיבה, הזדמן להערה הזאת, אז הוא דיבר איתו בלימוד, אומר להם, זה הרב שלכם, הוא בכלל לא למדן, הוא לא חריף, הוא לא זה, לא זה, הוא רק יודע את התשובות שהוא צריך לענות לכם ולא יותר. אתה משפיל אותו במדרגתו שלא לצורך, הם לא שאלו אותך אם למנות אותו או לא ממנות אותו, הוא לא אומר טעויות שאתה רוצה להציל אותם מטעויות, אתה סתם מתוך כזה רגע של שיפוט, גאווה, אתה הולך להגיד, הוא לא למדן, מה אתה נותן מזה, מה אתה משיג בזה, והרבה אנשים עושים את זה. ודוגמה שנייה שהרוב מביא היום, דוגמה הראשונה מצויה גם היום, השנייה הרבה פחות, אבל אולי גם היא מצויה, דומה לה,
בימיו היו אנשים עשירים לוקחים להם חתן מהישיבות, היו באים לראש הישיבה ואומרים יש לו בת, הוא גביר באיזה עיירה והוא רוצה אברך לבן תורה ולמדן וכל המעלות שיביא לו, וראש הישיבה שולח לו מישהו. כמובן שהגביר הזה הוא לא תמיד בן תורה, הוא לא יודע לבחון אותו, הוא לא יודע להעריך את הכוח שלו בתורה, אבל הוא שמח שהוא זכה לאברך מהישיבה, בן תורה, ואז מזדמן פעם להתארח שם איזה למדן, והוא אומר לבעל הבית הזה, מה אתה חושב שהחתן שלך הוא למדן? הוא מדבר, הוא יודע כמה גמרות, זה הכל. אז מה הוא עשה? הוא הרס את המשפחה, הוא השפיל אותו, בשביל מה? מה היית צעיר? מישהו שאל אותך, מישהו התעניין איתך על השידוך הזה, אתה בא ואומר שהחתן הזה הוא לא בן תורה כמו שחשבת, רימו אותך בישיבה. מה אתה יודע, הוא כבר התחתן, הוא כבר נשוי עם הבת שלו, הוא שמח בו, הוא חושב שהוא גאון גדול. מה אכפת לך? למה אתה משפיל אותו? למה אתה משפיל את מצבו? אתה גורם איזה נזק עצום שלא לצורך. אני אומר, המקרה הזה לא שייך כל כך היום, אבל לא חסרים מקרים מקבילים של שיפוט שאנחנו עושים שלא לצורך. אני מדגיש שוב ושוב, הכל אם זה שלא לצורך. אם זה לצורך, אתה מזדמן לאיזה מקום, אתה רואה שהרב שלהם מלמד אותם טעויות בהלכה. בסדר, אין עצה ואין תמונה וחוכמה לחילול השם, עדש, אתה צריך להגיד, רבותיי, זה הרב שלכם לא ראוי להיות רב, הוא מתאר אתכם, הוא אומר לכם, טעויות, ודאי, בכל מקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד לאב, או אם התייעצו איתך על איזה שידוך, או אם התייעצו איתך על רבנות, רוצים לבחור רב, שמו אותך בוועדה, ואתה צריך להביע את דעתך, ודאי שאתה צריך להביע את דעתך, כי אתה, זה מה ששאלו אותך, זה התפקיד שלך, אתה עושה את זה לצורך, גם אז צריך תמיד לבחון טוב, כי הרבה אנשים בודקים אנשים אחרים לפי מה שהם, לפי החוכמה שלהם הם בודקים את החוכמה של אנשים אחרים, וזה בכלל לא נכון, כי יש סוגים שונים, יש חוכמות שונות, יש כישרונות שונים כמו שאמרנו קודם, אבל נניח, בכל אופן יש לך סיבה, יש לך מעמד, אתה לא רוצה סתם לבזות אותו, אתה לא רוצה סתם להשפיל אותו, ולכן אלה שמסתובבים, ברוך השם, באמת אני כל יום מודה להשם על זה שבישיבה שלנו אין כאלה, אבל אני למדתי בישיבות, ואני נתקלתי באנשים שחכמים בעיניהם, ואומרים, זה למדן וזה לא למדן, זה למדן וזה לא למדן, מעבירים את כולם תחת כור השבט שלהם, הם מתחילים, ומי שהם החליטו שהוא לא למדן, גמרנו, לא יעזור לו שום דבר, יכול להגיד את השיעור כללי הכי טוב בעולם, גמרנו, כבר פסקו את דינו שהוא לא למדן. זה גורם עוול, עוול קודם כל שלא מוצדק ולא נכון, אבל גם אם היה נכון וגם זה עם אמת, למה אתה צריך להשפיל אותו? בפרט שהרבה אנשים שמתמידים בתורה ושוקעים בתורה ולומדים יום יום, בסוף נהיים למדנים, מה זה למדן? מי שלומד כל יום, גמרא, רש"י, מתוספות, ולומד נכון, ומקשה ומתרץ, עם השנים הוא יגיע למדרגה גבוהה, אתה לא יכול להחליט היום ככה בחטף שזה חריף, זה לא חריף, זה למדן, אלא אם כן, זה לצורך. ולכן גם בבית ספר, כאשר עושים מועצה של המורים וצריכים לדון בתלמידים אחד אחד, צריך לדון, להשתתף שם רק מי שזה נוגע אליו. מורה שלו, מי שיהיה המורה שלו, המדריך שלו, היועץ שלו, כל מי שאתה חושב שחשוב שידע, שיהיה שם. עושה את זה לצורך, לא כדי לבייש את התלמיד הזה. אבל מי שלא צריך להיות שם, שלא יהיה שם. בשביל מה הוא צריך להיות שם? כדי שעוד 20 שנה ישאלו אותו, יגיד כן, אני הייתי פעם בישיבת מורים, ואמרו על הילד הזה שהוא לא חכם. למה אתה צריך לפרסם גנות שלו בפני מורים שהם לא רלוונטיים, שהם לא צריכים לדעת את זה? זה צריך הרבה נראית שמיים, הרבה ענווה, לא לחלק ציונים בחוכמה, מי חכם ומי לא חכם, מאיזה גאון הוא ככה ואיזה גאון הוא ככה, בכלל מי ביקש ממך לחלק ציונים לאנשים ולשפוט אנשים, אל תכניס את עצמך לעמדה הזאת, איזה הוא חכם, מלמד מכל אדם, תלמד מכל אחד, אם הוא למדן או לא למדן, אם הוא יכול להגיד לך איזה חידוש עצום שאף אחד אחר לא אמר, יכול להביא לך איזה רשב"א, איזה רמב"ן שאתה לא ידעת אותו בכלל, הוא יכול להביא לך הרבה תהיה, ולמד מכל אדם, אתה צריך ללמוד מכולם, לפעמים
הרבה פעמים קורה, גם בשיעור א', שבחור שרק התחיל ללמוד, אומר סברה מצוינת שמסבירה את כל הסוגיה, צריך ללמוד ממנו, אז גם הרב צריך ללמוד ממנו, ולמד מכל אדם, לא להיות ענב, ללמוד מכל, זה קשה, זה ניסיון, מאוד אדם נוח לו להיות בעמדת הקובע והשופט, מי חכם ומי לא חכם, מי למדה ומי לא למדה, אבל צריך להתגבר על זה בעד שמיים, להיות ענב ולא להשפיל אנשים בשלילת המעלה של החוכמה.